מבחינתי התשובה היא מאוד ברורה. אני מעדיף כל דבר על אוטובוסים מתפוצצים, ואני חושב שבמישור המדיני, עד כמה שזה נשמע קשה, וקשה מאוד להתמודד היום, עבור לישראל קשה מאוד להתמודד במישור המדיני, אני מעדיף את ההתמודדות, לא המאבק, לא הייתי קורא לזה מאבק, אלא ההתמודדות המדינית על המאבק הצבאי. אני גם חושב שיש לנו בו סיכוי להגיע להכרעה שהיא הרבה יותר סבירה והרבה יותר טובה מבחינתנו, ואני אנסה גם להסביר למה. למה אנחנו לא רוצים אוטובוסים מתפוצצים, אני לא חושב שצריך להסביר. אבל למה אנחנו כן חושבים, או אני חושב, שיש לנו כן סיכוי להתמודד בהצלחה מסוימת במה שנקרא הטרור המדיני של הפלסטינים באום, הוא לדעתי די ברור. קודם כל, בגלל אותה חלוקה שדובר עליה בין מועצת הביטחון לעצרת הכללית. צריך להבין, הגורם היחיד שיש לו באמת שיניים באום, ושההחלטות שלו הן החלטות מחייבות, והיא מתווסף להם, מה שנקרא סעיף 7 או פרק 7, הן גם החלטות שיכולות להיות מלוות בכוח, זה היא מועצת הביטחון של האום. ההחלטות של עצרת האום הן החלטות דקלרטיביות, אנחנו חוטפים בערך 26 כאלה בשנה, אנחנו חוטפים עוד כמה רבות כאלה בז'נבה, ואתה יודע, אתה חוטף אותם, זה לא נעים, ואתה ממשיך הלאה. החלטה מחייבת, שיכולה להיות מלווה בסנקציות, שיכולה להיות מלווה בשימוש בכוח במועצת הביטחון, היא בעולם שלנו היום, וראינו את זה במלחמת עיראק, וראינו את זה בקוסובו, וראינו את זה במקרים אחרים, היא סיפור אחר לגמרי. אבל שם לדעתי, היכולת שלנו להתמודד היא הרבה הרבה יותר טובה. קודם כל, בגלל אותה הערכה שדובר עליה פה הרבה, ושאני לא יכול להמעיט בה, שיש היום בעולם לישראל. אני באמת, כשאני אמרתי שאני מרגיש שאני מייצג מדינה שהיא הרבה יותר טובה מרוב המדינות האחרות, אלה לא דברים באלמה. זו מדינה שמוריקה מדבריות עם החקלאות שלה, שמרפאה מחלות ומזיזה איברים עם הרפואה שלה, שהופכת את העולם לטוב יותר כל יום עם המדע שלה, עם התעשייה שלה, עם המחקר שלה, עם ההמצאות שלה, כן, גם עם התרבות והאומנות שלה. כמו שרון ציין את ריטה, אבל מעבר לריטה ומעבר לאום, אתה לא יכול יום אחד להיות בניו יורק בלי לראות או מנצח ישראלי בפילרמונית או סולנית במטרופוליטן או להקת מחול בג'ויס או אומן או אומנית ישראלית שפותחים תערוכה באחד המוזיאונים הגדולים או בצ'לסי. זה פשוט אחד ממקורות הגאווה הגדולים שלי, היו באמת הכמות והאיכות של התרבות שהמדינה הקטנה הזו מייצאת לבירת התרבות של העולם. הערכה הזו משותפת גם לאויבים שלנו. וכשזה מגיע בסופו של דבר להחלטות משמעותיות במועצת הביטחון, ראינו גם בעבר שאנחנו יודעים לגייס, דרך אגב, מעבר לווטו. אנחנו תמיד משתדלים, הווטו, כפי שגבי ציינה, הוא חשוב מאוד, אנחנו בונים עליו, אנחנו לא לוקחים אותו בשום אופן כמובן מאליו. אני חייב לומר שגם בתקופתי, שקונדי רייס הייתה מזכירת המדינה בממשל המאוד מאוד אוהד של בוש, שהעריץ ואהב את אריק שרון, עמדנו פעם או פעמיים על סף, דרך אגב לא בתקופתו של אריק, אלא אחר כך בתקופתו של אולמרט, אובדן הווטו. אבל מעבר לזה, אנחנו מנסים תמיד לא להגיע לווטו, כי הווטו במידה מסוימת מביך את מי שמטיל אותו, וברוב המקרים את ארצות הברית, ו... אם אתה מגיע לתשע מדינות מתוך ה-15 שמתנגדות להחלטה, אתה יכול להימנע מווטו ולהביס את ההחלטה, ועשינו את זה הרבה מאוד פעמים. ויש לנו גם את היכולת, כפי שאמרתי, לבנות קואליציות. לבנות קואליציות גם עם מדינות שנראות בלתי אפשריות או שנראות כאויבות של ישראל ולא מכירות בישראל. ומעבר לזה, יש לנו את אותו דו-שיח שמתאפשר באופן שבו הוא מתאפשר כמעט רק באום, וזה באמת עם אותם שגרירים שמייצגים, כמו שאמרתי, מדינות שלא רק שלא מכירות בנו אלא עוינות לנו, אבל שבדיאלוג איתם אתה יכול להביא דיבידנדים אמיתיים למדינה שלך. השילוב הזה, ואני יכול, יש כאלה שאני עד היום לא יכול להזכיר אותם,
אבל בשיחות בברים אפלים עם שגריר פקיסטן, בשיחות בפינות, אני יכול לומר לכם שאני אפילו ניהלתי שיחות עם מוחמד ג'וואד זריף. מוחמד ג'וואד זריף היה השגריר האיראני בתקופתי, הוא היום שר החוץ האיראני, וברגע שהוא מונה אני ידעתי שאנחנו בצרות, כי הוא איש עם קסם אישי ועם יכולת מסע ומתן מדהימה. הוא גם ראה מולו אמריקה שרצתה הסכם כמעט בכל מחיר, ואירופה שמתה לעשות עסקים עם איראן, הוא ניצל לזה עד הסוף. אבל לאלה מכם שלא מכירים את האום, באום יושבים לפי סדר א' ב', ואיראן בעצם הייתה צריכה לשבת ליד ישראל, אבל היא שינתה את השם לאיסלאמיק רפובליק של איראן, ואז היא יושבת לא ממש לידינו אלא אחד ליד, בין איטליה לבין... בשנה הראשונה כשהייתי עובר לידו הוא אפילו לא הניד עפעף. אחרי שנתיים בערך פתאום היה איזה חיוך, ופתאום מצאנו את עצמנו באיזה פינה אפלה, ואחד דרך אגב, אחד מהמיטב ראה אותו מחייך אליי, והוא נקרא לטהרן לשלושה חודשים וננזף על ידי הממשלה האיראנית for being too nice to the Israeli ambassador. אז דרך אגב, אפרופו ההערה שלך, דובי, מתוך 192 בזמני שגרירים, היו בעצם רק שניים שלא דיברו איתי. אחד היה הסורי, והשני היה האיראני עד לאותו רגע, וגם אצלהם זה נבע יותר מתוך פחד מהממשלות שלהם, מאשר מתוך חוסר רצון. וכשאתה מדבר עם האנשים האלה, אתה מגלה המון מהמשותף. ולכן לדעתי במאבק אמיתי או במדיניות אמיתית באום אנחנו יכולים בסופו של דבר לנצח גם מול יוזמה פלסטינית. היוזמה הפלסטינית, אם היא תהיה בעצרת הכללית, תהיה דקלרטיבית, אם היא תהיה במועצת הביטחון, לדעתי הסיכוי שלה להתקבל הוא מאוד מאוד קלוש. וכפי שאמרתי קודם, אנחנו זכינו להרבה הישגים באום תוך שיתופי פעולה ובניית קואליציות ולרגעים מרגשים מעין כמוהם, כשבאמת באותו אולם שבו ציונות הוכרזה כגזענות נאמר קדיש וחזן שר אל מלא רחמים ביום הזיכרון הבינלאומי לשואה. אז לא הכל אבוד, ואני חושב שבמקרה הזה אני אומר דבר שהוא דעתי האישית והוא לא קשור לאום, דעה שהיא אולי שנויה מאוד מאוד במחלוקת. אני גם דרך אגב לא כל כך בטוח שכל הצעה פלסטינית הייתי מיד קופץ ופוסל. יכול להיות שהייתי אומר, אתם יודעים מה, יש פה אלמנטים שאני לא מסכים להם, אבל יש דברים שאפשר לדבר עליהם, ואולי נעשה התניות מסוימות, ואולי ניצור לוח זמנים וניתן זמן למסע ומתן. בוא ניצור משהו שכולנו יכולים לחיות איתו. זו דרך אגב גם דעתי, אני פה אולי קצת גולש לפוליטיקה בנושא היוזמה הסעודית. אני חושב שההתנהלות הישראלית כל השנים בנושא היוזמה הסעודית הייתה לא נכונה. אני חושב שכש-23 מדינות ערביות מוכנות לדבר עם ישראל, בוודאי לא צריך לקבל את זה, בוודאי לא צריך להגיד כזה ראה וקדש. יש שם דברים שבהחלט אנחנו לא יכולים להסכים עליהם, זכות השיבה, דברים אחרים, אבל לבוא ולומר, אתם יודעים מה? יש פה דברים שלא מקובלים, יש פה דברים שאנחנו לא יכולים להסכים איתם, אבל בוא נדבר, בוא נדבר. ואני חושב אותו דבר, אני אמרתי בזמנו, אני לא ציטטתי את זה אף פעם, אני אומר את זה פה פעם ראשונה, שכשדובר בשלב מסוים על איזושהי הצעה פלסטינית שהייתה מביאה לאיזושהי הכרה שלא הייתה בונה מדינה ולא הייתה מציירת גבולות ולא הייתה בונה צבא, אם אני הייתי שגריר ישראל באום, הייתי הראשון שהייתי מצביע בעדה. אבל זו כבר דעה אישית. תודה.